יש לנו אותו שמץ עם פסח את נעל למות מקסי הימיל חולקה חמץ עם את רסח שונטוס ספונו יש כרת כרת שונה בפונה שונה חמץ חייפה אותו קורסה שכון הרמב״ם יש דבר שיש לו מכירים תיקנת, שיהיה זה ספוייס פסח, אתה מצידו. דבר שיש לו מתירים, אפילו באלף עובדים. קשה יתמיל, לא בטיר. אותו קוטה קיין חמץ, אי לב, בא לי מצב על ירעי, אבל אסת זה מוצאו לב עם אי. תמין חלב, תן לב, סרדו, תן לב, תנו את הסיבו. אבל לא גילה מיני כל השעה. כדי שלכן זה קוצום רוקון חמץ. Todos os meus homens chamam-se todos ânimos. Então, quando você necessita fazer a coisa mais forte para não tocar, para não cercar, chamam-se. Certo, nada não cercar. Todos ânimos são proibidos. Então, não é problema. Então, chamam-se todos ânimos, gusta a chamam-se. Às vezes, bueno. Então, por esse motivo, necessita fazer a coisa forte para eles. Todos esses três motivos. É do Raita ou do Rabanan? דורייתא. מהתורה חמץ בטל בשישים כידועה כמו כואקר כותה. סיגון התורה. פורטי מוטיבו. סיגונו פרסונה זה פולחם פרוטיינים אמונה סופה. אין פסח. איקאיו היו נוצרי אונטריגו. וקלנטו, קופינו. אבל זה תן לדעודה. שאס לטריגו, אס. נדבקה או לא נדבקה? כדי שתי אבריו, נו. שתי אבריו, אין חמץ. שני אבריו, אין סמוטר. נו, אין מצמו, אין מצטע קרלו, אבל לסופה אין סמוטר. זו זקית, אין אמוס אסונטו, אין פסח מצמו. שיש אבריו, כאילו באלף לא בצל, זאת לא הבידו. סינו, אין סמוטר. זאת כאילו שמוטר את הקסו. אין עובר, אין עובר, שקר, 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 אין עובר לטריגו. איזה הלכה ואיזה מותר. חוקי מותר, כאלף לא בטל, זה רבנן. אז מה התורה הוא קצה אבריו, איזה בטל. למטה פרויקציות זה רבנן. דודה זה רבנן, את פרמטיבו. לא קוידדו. יש אונו זה לא תסור, זה תמאס קופליקדו. אין הלכות, תערובות. חוקי, זה אינו ברדה את האסונטו, איזה ספק בגופו, ספק בתערובות. ספק בגופו ספק תערובות, אם זה הסכן ארוך, כלרו בסימן קופיות ואיסט, ואתה נוציר לספק ספק על נפק האסון. וזה כבר כמו את האסונטו. את פליקה זו פרק פליקה לו אל מינוטו מהדיפרנציה, אותו סמודו למדרד לא ספקים פרמטיבו, שיר וטריגו כיום סופה את פסח, אינו קונות שמוצא וכבאסה קונותו. עוד לא אסונטו. Come on.
ברוך.